הגמרא ביבמות, דף למד ג' עמוד א'. אני באמצע סוגיה למעלה שנחלקו רבר כפרה ורב חייא, האם איסור חל על איסור או איסור לא חל על איסור. אומרת הגמרא במייקה מפלגה, שהם חולקים שם על זר שאכל מליקה ובעל מום ששימש בתומה, במה הם חולקים? באיסור כולל אליבא דרבי יוסי, שאיסור כמו שלמדנו לפני זה, שאיסור שחל על איסור במקרה שכבר יש עוד איסורים נוספים איתו. רב חייא סבר, אבל אליבא דרבי יוסי, רב חייא סבר שרבי יוסי באיסור כולל מחייב תרתי, שבאיסור שכולל מחייב תרתי, ועוד רגע נראה הסבר איך זה קשור למחלוקת שלהם. בר כפרה סבר לא מחייב אל אחד, מה איסור כולל היא ככה? בשלי מזר מעיקר השארי במלאכה ואסור בעבודה, עתי על השבת, אז מתוך שמי גודק ומיצר במלאכה, מיצר נמי בעבודה. בעל מום גם, עיקר השארי באכילה, מותר באכילת קורבנות ואסור בעבודה. אית מלא הוא נטמא, מי גודק ומיצר באכילה, מיצר נמי בעבודה. אלא מליקה, זר שאכל מליקה, הרי בשעת המליקה חל עליו גם איסור אכילת קודשים וגם איסור נבלה, זה חל בבת אחת. אלא מליקה בבת אחת הוא דמשכחת לה, ואיסור כולל לא משכחת לה. אלא כמיפלגי באיסור בת אחת, אלא להפך, הם חולקים באיסור בבת אחת, אליבא דרבי יוסי. רב חייא סבר רבי יוסי באיסור בבת אחת, ששתי איסורים חלים בבת אחת, מחייב תרתי, יש כזה דבר ששתי איסורים חלים ביחד, ובר כפרה סבר לא מחייב אלא חדה. ואחר מה האיסור בת אחת תיקה? זר ששימש בשבת, מדובר כגון דאית שתי שערות בשבת, שהוא גדל בשבת. דעה ולעזרות השבת בעד הדדי. בעל מום נמי כגון דעה היית שתי שערות היית מלידה ולמום ותומה בעד הדדי. הנה מי שחתך אצבעו בסכין תמאה, נחתכה אצבעו בסכין תמאה, ואז הוא נהיה בעל מום ותמא בבת אחת. אז בישלימה לרבי יוסי, ואמרנו מה בישלימה לרבי חייא, קיאת נה לדידי. רגע, זה לכהן. הרי אנחנו ראינו קודם שהם נשבעו כל אחד אליבא דרבי, כלומר שנשבעו כל אחד חייב להיות שבאמת הם, כל אחד שמע, הם באמת שתיהם שמעו מרבי ככה, איך יכול להיות שהם שמעו סתירה בדברים? אז בשלימה לרב חייא, כי את נהל ידידי אליבא דרבי יוסי, כי את נהל בר כפרה שחייב אחד אליבא דרבי שמעון שבאמת חייב רק אחד, אלא בר כפרה רב חייא שיקור כמשקר, מה הוא נשבע לשקר? לא יכול להיות. אלא כמיפלגי להפוך, באיסור בת אחת ואליבא דרבי שמעון, שלפי רבי שמעון שאין איסור חל על איסור, אבל בבת אחת כן חל. כן, כי בבת אחת, כשאומר שזה חל בבת אחת, מי אמר לך את מי להכיל קודם? הרבי שלמה לרבי חייא משתבע להפוק אל רבי שמעון מחזקי. הייתי חושב שלפי רבי שמעון אין איסור חל איסור אף פעם, ותמיד חל רק אחד. אלא לבר כפרה למה לי להשתבוע, למה הוא צריך להישבע? זה פשוט. קשיא. בישלימה לבר כפרה, כי את נהי רבי לדידי אליבא דרבי שמעון, כי את נהי לרב חייא אליבא דרבי יוסי. אלא רב חייא שיקור, בר כפרה שיקור גם משקר. איך יכול להיות? מה, רבי הרי כן שנה שהוא חייב אחד, מתי זה? מה לך רב חייא, כי את נהי רבי לדידי, שהוא התנה לרב חייא, הוא התנה לו תרתי לפתור, את נהי. הוא באמת לדבר אותו על שתיים לפתור, ואיסור... כולל אתני, הוא שנה לו באיסור כולל ואליבא דרבי שמעון, שכמו שראינו שלפי רבי שמעון באיסור כולל אין איסור חל על איסור. ואחד אלא בר כפרה לזר שאכל מליקה, שזה גם דומה להם באותו סברה, והיידה דדמי עליה, בגלל שזה היה דומה אז הוא ערבב אותם ביחד, ערבלו, אז הוא שנה אותם ביחד, ואז כשהוא שנה ואין בה, ואז פתאום הוא הסתכל בזה ולא השכח עליו בבת אחת, וממילא בסבר מדעה בבת אחת גם אנחנו נמבט אחת, מה אנחנו לפי רבי שמעון לפתור, אנחנו נמי לפתור. שואלת הגמרא, מייטי וכתוב בברית הזר ששימש בשבת, ובעל מום ששימש בתומה, יש כאן משום זרות ומשום שבת, ומשום בעל מום ומשום תומה. דברי רבי יוסי, רבי שמעון אומר, אין כאן אלא משום זרות, ובעל מום בלבד, ואילו מליקה, לא כתוב פה בברית, זר שאכל מליקה, מתוך שלושת הדינים. שירה, למען שירה. אילם על רבי יוסי, אשת רבי יוסי באיסור כולל חייב שתיים, באיסור בתחת מבעיה, אלא לאו לרבי יוסי, לרבי שמעון. ובאיסור כולל עוד פטר, אבל באיסור בבת אחת, כן מחייב רבי שמעון, שתיים. תיוב את הדבר כפרה, תיוב את הכלומר, שהברית הזאת. יהיו כאלה שרוצים. מי שלא עולה? תראו את הדבר כבר, תראו את זה. זר ששימש במקדש, שואלת הגמרא, מה זה זר ששימש בשבת, איך יכול להיות? במאי, אי בשחיטה,
שחיטה בזר כשרה, אז מה הבעיה? היא בקבלה והולכה, אז מצד הלכות שבת אין בזה איסור, טלטול בעלמאו. והיא בהכתרה, ואמר רבי יוסי, הרי רבי יוסי אמר שבכלל בשבת לא חייבים על הכתרה. עברה ללאו יצאת. כי הרי הכתרה במקדש זה רק עברה. בירושלמי כתוב במקום שזה בישול, אבל הבבלי פה לומד ש... הירושלמי אומר באמת שזה היה בישול, אבל כיוון שזה בישול לעיבוד, אז הבבלי סובר שזה... שאין בזה שם של בישול. אמר רבי אבא יעקב בשחיטת פרו של כהן גדול, כדברי אומר שחיטת פרו של כהן גדול בזר פסולה. יחי שואל מה זר, אפילו כהן ידיעות נמי שזר אצלו כמה. מתקיף לרבשי מידי חטאות קטן, כתוב שהוא חייב שתיים, קנה שתי חטאות. עולה וקטן, יהיה לו איסור בעלמא כחשיב, למה ינפקים מיניה לקוברו בין רשעים גמורים. אז מדובר בזר שהקטיר בשבת. לפי רבי יוסי הוא עובר על שתיים, לפי רבי יוסי עובר רק על אחת, לפי רבי שמעון עובר רק על אחת, וכי רבי שמעון סבר שאיסור הוא לא חל על איסור, אז הוא לא נחשב רשע, הוא לא נחשב שעשה שתי עבירות, לגבי כשאנחנו סופרים לו את העבירות בבית קברות, כמו שהזכרנו את זה גם אתמול, שאחד שעובר שתי עבירות, אז כשהוא הולך להיקבר, סופרים לו, יש לך כך וכך עבירות. צריך לעשות בערך 1,000 בתי קברות, כל אחד זה 2, 3, 4, 5, וזה... אנחנו נקווה שלא יהיה אנשים עם כל כך הרבה עבירות, גם ככה זה הרבה. שניים שקידשו שתי נשים, אומרת המשנה, ובשעת כניסתם לחופה החליפו את של זה לזה, ואת של זה לזה, הרי אלו חייבים. משום אשת איש? כיוון שבשעת הקידוש הם כבר נהייתה אשת איש, ואז אם בשעת הכניסה לחופה החליפו אותם, החופה הכוונה שהם... לפני החופה. הכניסו אותם לחופה, הכוונה שהכניסו אותם לבעול, ואז הם באו זה על זה, אז חייבים משום אשת איש. ואם הם יהיו אחים, והחליטו לעשות את החתונה ביחד באותו יום, אז ירבבו אותם, הם חייבים גם משום אשת אח, ואם היו אחיות, אז גם חייבים משום אישה אל אחותה. וגם אסור להחליף אחרי זה. ואם היו נידות משום נידה, ומפרישים אותם שלושה חודשים, אסור להם לבוא עכשיו, זה שלושה חודשים שהם המעוברות הם, ושיבדילו בין הילד הממזר ללא ממזר, ואם היו קטנות שאינם ראויות ללד, מחזירים אותם מיד, ואם היו כהנות, נפסלו מן הכהונה. כולם שוכחים לקרוא את החלק השני של המשנה. אומרת הגמרא, החליפו מידי בראשי עסקינן, מדובר פה ברשעים שהחליפו, ואז ממילא הם יאסרו אחד לשני, ותו הדתני רב חייא, הרי כאן 16 חטאות, במקרה שהיה פה את כל האיסורים, אז כל אחד גם מהבועלים וגם מהנבלות חייבים ארבע חטאות, אז מילא יש פה 16 חטאות, היא במזיד מי כקורבן, מרב יהודה תני הוחלפו. מנומה אחי נעמי מסתבר, זה קטני סעיף, הם היו קטנות שאינם ראויות לילד, מחזירים אותם מיד. והיא במזיד משעיה, היא במזיד הם לא מותרות. מנומה אלו קשיה, פיתוי קטנה, אונסו. ואונס בישראל משר שריה. מנומה אלה, זה קטני, מפרישים אותם שלושה חודשים, שמו מעוברות הם, עליו מעוברות הן שריה, והיא במזיד משערי. אלא לב שמה מינה הוחלפו, שמה מינה. אז שונים במשנה שלנו, הוחלפו.